של רום והצלם המליאה, חלק קצת נר ספיד, והם לא נעשה על רובים אקדחים של נרף, אבל דווקא נעשה על חצים, חצים של נרף וחץ... אקס שוט. אקס שוט מיוחד, כאילו זה חץ אקס שוט רגיל, אבל זה נחשב מיוחד. אבל שוב לי לצייר לאקס שוט, שראיתי שיש לאקס שוט גם חצי וקום כאלה, אז אותו אין לי זה דווקא של חבר ששאלתי ממנו. ככה, נתחיל. הראשון זה חץ אקס שוט, שמקבלים איתו בכל רובי אקס שוט, שזה אומר טנדר שוט, טורבו פייר, למי שהשם אותם בלי משהו. פשוט תסתכלו על הסרטונים של סער ונרף ישראל, אני מאוד ממליץ עליו, הוא עושה על הסרטונים. תסתכלו על הסרטונים שלו, הוא מאוד טוב. חץ שני, חץ וקום, שמקבלים עם הסיפט סטרייק, שמשהו שאני מאוד אוהב בו, תראו נגיד אחד ג'ונטי עובד אותו. תראו, בא, מכניס, עד הסוף קצת קצת להכניס, הנה, אז אתה בא, וזה נדבק. תנביק את זה עוד פעם, תלחץ על זה כאילו. הנה תראו, איך שזה נראה. דבוק, זה מאוד מגניב, מאוד שימושי. לך אגב, אחרי צוואקום, צריך להיזהר איתם, כי אין כאלה איפה להשיג בישראל, אני קניתי את זה דווקא אני כן אגלה לכם, כי יש כאלה שלא מוכנים לגלות. קניתי אותו עם הסיקרט סטרייק, מי שיודע איזה דח זה, כזה קטן. עכשיו נעבור לחצי סטרימליין. זה החץ סטרימליין הרגיל שהם מקבלים עם הרייקון, ריידר, לונג סטרייק, דיפלוי ועוד כמה ערובים. זה חץ סטרימליין לבן שהם מקבלים איתו ברייבן. חשוב לציין שהחצים האלה נכנסים למחסניות. וזה לא ציינתי, זה נכנס למבריק נגיד, זה לא מתאים למחסניות. החץ אקס שוט. הוא גם, הוא כמו להחשיב אותו כמו החץ וקום, הוא גם לא נכנס למחסניות של נף, למחסניות של אקס שוט ברור שהוא נכנס, כי הם עשו איזה משהו מיוחד. השלישי, זה חץ שורק רגיל שמקבלים עם הג'ולט, אקס שתיים, חץ הכי בסיסי של נף, הכי טוב, הכי זול, מאוד ממליץ, לא נכנס למחסניות עוד פעם, חץ שורק, זה אומר ש... תראו נגיד, אולי תצליחו לשמוע את השליקה שלו. לא לשמוע, אבל יש לו שריקה שהיא כזה שריקה ממש מגניבה, אני אישית מאוד אוהב. כן, זה מאוד מגניב. השלישי זה חץ שורק של מבריק, שמקניתי היום במבריק רב סיקס, או נרף מבריק שש. שישה חצים כאלה. אי אפשר להשיג אותם בישראל, רק בארצות הברית, בחבילות של 30 או של 100 חצים. מאוד מגניב. דבר, חץ אחרון, חץ דארטאג, שקוראים סוואם פייר, ספיד רום, קוויק 16, ספיד לאוט 6 ועוד כמה רובים שאני מפרט עליהם. שזה חץ דארטאג רגיל שנדבק לבגדים, תסתכלו כאן שזה נדבק. הנה. תסתכלו נגיד, הנה, עם סקוטש, על המעט הסקוטש. זה עובד גם טוב קצת על הניילון כזה, סוג של בגדים. כן, הניילון, עדיף על בגדי צמר. אני נגיד עוד מקבל מחול, מחבר חוץ לדארטאג, שזה מיוחד לזה. משהו קודם לג'ולט, הג'ולט הוא על כל סוגי החצים שהצגתי לפניכם, כולל אקס שוט, אבל אם אתם יכולים להסתכל, נגיד משווה את זה עם זה, אתם רואים שהחץ של הנרף ארוך בסנטימטר. פחות. פחות, במילימטר בערך, שזה די משפיע, והראש שלו מאוד מאוד קשה. אפשר לקדוח אותו. קשה. ניסים לקדוח אותו, זה מסובך. בעיה, כי ניסינו להכניס לו מסמר כדי לראות
בבלון, אבל לא הצלחנו, כי זה יותר מדי קשיח. סתם לקטע עם המסמור הקודם, זה לא באמת טוב, לא יש שצפיתם, ויאללה ביי.